בואו נדבר על ועדת חקירה ממלכתית מול ועדת בדיקה ממשלתית. בשבועות האחרונים אני שומע דיונים ודיונים באולפנים וכל מיני רמיזות מצד שרים ומסביבת ראש הממשלה שתקום ועדת חקירה כזאתי או כזאתי. נראה לי שחשוב שנכיר את ההבדל ביניהן. אבל בכל מקרה, לפני שניכנס להבדלים, חשוב לומר שלא משנה אם תקום בסוף ועדת חקירה ממלכתית או ועדת בדיקה ממשלתית או משהו אחר לגמרי, מה שבטוח שמי שצריך להקים אותה הוא ממשלה אחרת. לא הממשלה שאחראית לאסונות שחווינו ואנחנו עדיין חווים כאן. ממשלה שתיבחר על ידי העם בבחירות ותקבל את אמון העם, ממשלה שרוב בציבור יהיה בטוח שהוועדה שהיא ממנה או הכלי אחר שהיא תמנה יהפוך כל אבן לחקור את האמת וללמוד באמת מהכשלים האינסופיים שהיו כאן סביב טבח השביעי באוקטובר. ההפקרה לפני, היום עצמו, ההפקרה אחרי, הכל. אז אחרי ששמנו את זה מאחורינו, בואו נדבר על שני הסוגים הבולטים ביותר של ועדות. נתחיל מוועדת בדיקה ממשלתית, לא חקירה ממשלתית, בדיקה ממשלתית. מדובר בפורמט יחסית חדש של ועדה שנכנס כאופציה לממשלה בחוק יסוד הממשלה ב-2002. אם מסתכלים על דברי ההסבר להצעת החוק, אז נאמר שם שהמטרה של ועדת בדיקה ממשלתית זה לתת כלי לבדיקה של אירועים שאין מקום להקים בהם ועדת חקירה ממלכתית. או במילים אחרות, זה כלי שרצו לתת לממשלה לאירועים לא מספיק דרמטיים שלא מצדיקים הקמת של ועדת חקירה ממלכתית. כמובן שהאירוע שלנו זה לא המצב. עד היום, מאז 2002, הוקמו 3 ועדות בדיקה ממשלתיות. ועדת זיילר ב-2005, שחקרה את פעילות משטרת ישראל והפרקליטות סביב הסיפור, מי שזוכר, של האחים פריניאן. ועדת וינוגרד ב-2006, שחקרה את התנהלות הדרג המדיני ומערכת הביטחון במלחמת לבנון השנייה. אנחנו עוד נחזור לוועדת וינוגרד, כי היא קלאסית הייתה צריכה להיות ועדת חקירה ממלכתית. וועדת טירקל ב-2010, שחקרה את אירועי המרמרה בעזה. לעומת זאת, עד היום היו 20 ועדות חקירה ממלכתיות מקום המדינה. המוכרות ביניהן זו כמובן ועדת אגרנט, שהוקמה אחרי מלחמת יום כיפור, ועדת כהן, שחקרה את אירועי סברה ושתילה, וועדת אור, שחקרה את אירועי האלימות באוקטובר 2000. אז מה ההבדל בין שני הפורמטים האלה, בין ממלכתית לממשלתית? קודם כל חשוב להגיד שלדעתי האישית, שני הפורמטים האלה לא מספיק טובים כדי לחקור את הטרללת שקרתה כאן לפני, במהלך ואחרי השביעי באוקטובר. הסיבה הבסיסית שאני חושב שלא ממלכתית ולא ממשלתית טובות מספיק, זה העובדה שבשני המקרים מי שקובע את המנדט, את הנושאים, את משך הזמן שהוועדה צריכה ללכת אחורה, זו הממשלה. ואני חושב ששום ממשלה לא יכולה לקבוע את זה. בטח לא ממשלת נתניהו, שאמורה ללכת הרבה לפני שתקום ועדת חקירה, אבל גם לא ממשלה אחרת שתבוא אחר כך. בין אם זאת תהיה בסוף ממשלה של הליכוד בראשות מישהו אחר, בין אם זאת תהיה ממשלה של גנץ, כל ממשלה אחרת. כולם נגועים וכולם יכולים להיפגע דרמטית מהממצאים, ולכן לדעתי צריך למצוא פורמט אחר לגמרי, שנותן גם את הכוח של גביית המנדט של הוועדה בידיים של גורמים אובייקטיביים לחלוטין. ובכל זאת, אם אנחנו רוצים לראות מה ההבדל המהותי בין ממלכתית לממשלתית, אם אני שם בצד ההבדלים הטכניים בנוגע לכמות החברים והאורך וכן הלאה, יש הבדל אחד דרמטי, והוא מי ממנה את חברי הוועדה. בוועדת בדיקה ממשלתית, מי שממנה את החברים זו הממשלה. ובוועדת חקירה ממלכתית, מי שממנה את החברים ואת היו"ר זה נשיא בית המשפט העליון. היו"ר דרך אגב חייב להיות שופט עליון או מחוזי, בוועדת בדיקה אין כזו הגדרה. אולי זו דרך אגב אחת הסיבות שנתניהו ולוין לא ממהרים למנות עכשיו נשיא לבית המשפט העליון, אפילו בזמן מלחמה, הם חושבים על עצמם. דוגמה מצוינת להבדל בשיניים בין ועדת חקירה ממלכתית לוועדת בדיקה ממשלתית, אפשר למצוא בסיפור של ועדת וינוגרד, דיברנו עליו מקודם. הייתה תירומת גדולה, מי שזוכר, תירומת ציבורית גדולה ובכנסת, על זה שממשלת אולמרט הקימה את ועדת וינוגרד כוועדת בדיקה ממשלתית ולא ועדת חקירה ממלכתית. הדבר הזה הגיע עד בג"ץ, מי שזוכר הבג"ץ אומץ, ובסוף בג"ץ פסק ברוב דחוק של 4 לעומת 3, שהקמה של ועדת בדיקה ממשלתית במקרה הזה של מלחמת לבנון השנייה, זה משהו בתוך שיקול הדעת של הממשלה, למרות העובדה שוועדת בדיקה ממשלתית היא כלי חלש יותר ועם פחות עצמאות מוועדת חקירה ממלכתית. בעיקר כמו שאמרתי בגלל מי שממנה, אבל לא רק. אבל גם במקרה הזה, גם אם לוקחים את וינוגרד כדוגמה, זה בכלל לא דומה. הייתה טעות, הייתה צריכה להיות שם ועדת חקירה ממלכתית, אבל זה לא דומה. למה? רק בשביל לסבר את האוזן, במלחמת לבנון השנייה, שהייתה כמובן טרגית, נהרגו 44 אזרחים ו-121 חיילים ונחטפו 2 חיילים. במלחמה הנוכחית נהרגו עד עכשיו למעלה מ-1,400 ישראלים,
מתוכם 350 חיילים, ונחטפו יותר מ-240 אזרחים וחיילים, ולצערי הרב אנחנו עוד לא בסוף, אבל זה לא רק ההרוגים והחטופים. תוסיפו את העובדה, הייתה כאן חדירה לשטחי ישראל, כבשו יישובים, כבשו בסיסים, התעלמו מהתראות, פינו כמעט 200,000 איש, הפקירו את העורף, יש כאוס טוטלי. בקיצור, העבודה שעמדה לפני ועדת וינוגרד היא טיול בפארק, לעומת מה שצריך לחקור כאן. מה שצריך לחקור, יכול מאוד להיות שלא תספיק אפילו ועדת חקירה ממלכתית אחת, שיצטרכו להקים כמה ועדות חקירה בו זמנית, וכל אחת תעסוק באספקט אחר, אחת תעסוק בלפני, בתוך כדי, באחרי וכן הלאה, או אולי צריך לחוקק בכלל חוק יהודי, שיבנה מנגנון בדיקה בלתי תלוי סופר חזק, שיחפור מהר ויוציא בצורה יעילה ויסודית את כל מה שנרכב כאן, מאלף עד תף, לא יודע, סוג של בית משפט ייעודי רק לדבר הזה. בכל מקרה, חשוב להבין, הדיון היום, עם פורמט כזה, ועדה ממלכתית, ועדה ממשלתית, זה רק דרך של נתניהו ואנשיו לברוח מהאשמה ולהסיט את הדיון מהשאלה מתי הוא והממשלה שלו הולכים הביתה וחוזרים לקבל את אמון העם. אותנו העם, זה לא צריך לעניין, זה לא צריך לעניין. ברור שהם לא יהיו פה בכלל כדי לקבוע. ברור שכולם צריכים ללכת הביתה. אותנו צריך לעניין רק דבר אחד, איך ממנים גוף אמיתי, חזק, שידאג שהחרא הזה לא יקרה יותר לעולם, ושמדינת ישראל תתחזק מהאסונות שחווינו. זה האירוע.